Hey! תשאירו מצווה גדולה להיות בשמחה. Yeah.
זה התרופה לכולם. זה המקום עשה השם, השיחה ושפוחה ליבי לפניו. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. ירושלים ערים סביב לה, והשם סביב לעמו. פינות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק, למען שמו. גם כי ילך בגיא צל מוות, לא יירא רע, כי אותו עמדי. שבתך ומשענתך, המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צורריי הוי דישנת בשמן ראשי כוסי רוויה אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי הוי ושבתי בבית אדוני לאורך ימים ברוך השם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה.
Unbelievable. So who do we have here on our porch? Baruch Hashem. Baruch Hashem. Who do we have here? We have Elisheva. Elisheva, give us one of your smiles, please. Thank you. Thank you so much, sweetheart. Oh, yes, this guy. Oh, yes, this. That's Elisheva Lobenberg. And here is her father. Baruch Hashem. Rav Chizkiyahu Feivel Lobenberg. Yes. Here I am. Mata! Hello, hello. היא אוהבת לשמוע מרבנו ואוהבת לשמוע מכל דיבור. היא מוכנה לשבת שעות עכשיו, להמשיך. כן, כן. שהיא תגיע. סבא, זה היה יוצא מהכלל. דיברנו מהקיבוץ, מהכל, שהייתם באחותו. מאבא שלי שהייתם בהלוויה. אחותו של הראשי, הייתה גם כן בתלביה, בבית הורים. שהכל נהיה בדברו. אמן. נחמן בן שמחה, שהכל נהיה בדברו. איפה אתה? אני פה, סבא. יש עוד כוס, תגיד לו ש... יש עוד כוס, יש עוד כוס, סבא. תשתו. כן. תשתו. יש לכולם. טוב. ברוך השם, תעשה לחיים. לחיים. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. לחיים, לחיי עם ישראל, שנזכה במהרה לגאולה תמימה שלמה. לביאת אשר צדקנו, שיבוא במהרה בימינו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. נו, ברוך השם, שרון, אנחנו עושים יום גדול. ברוך השם, נזכה להגיע עם היום הגדול הזה לאומן. אמן. שם יהיה היום הגדול. ראש השנה. כן. רבנו. זה היום הגדול.
זה גם יום גדול, זה מה... אבל יהיה עוד יותר גדול. בעזרת השם. שנזכה שכל מדינת ישראל תבוא לאומן, לרבנו, יבוא הזמן. ההכנה כבר נמצאת. נביא את הנשיא הרצוג לרבי נחמן, לקבר ואת כל השרים ביחד. בעזרת השם נזכה שמשיח יבוא עוד קודם, ונזכה כולנו... כולם, כל עם ישראל. כל עם ישראל זה אחד. כל עם ישראל זה אחד. Can you stop for a minute outside? I want to take a shot. So just take a... Just a minute. Can you park here? Can you go to the right for a minute? I just want to take a... Just a minute. Nachman Neumann. כן. זה שקדיה, זה שתיים, זה שלוש. לשם ייחוד קודשה בריחו. שם ייחוד קודשה בריחו. לשם כל ישראל. שם מתחיל יחיד על איזה, שם כל ישראל. הריני רוצה לברך. הריני רוצה לברך. לברך. ברכה על האילנות. על האילנות. כפי המצווה. כפי המצווה. מחז"ל. מחז"ל. לעשות רצונו יתברך. לעשות רצונו. ולתקן בזה. מה שפגמתי בדיבור פי. ובהיהור ליבי. ובהיהור ליבי. ובהילוך רגליי. ובהילוך רגליי, אנא השם, רחום וחנון, דרך שקר הסר ממני, ולתורתך חונני, הדריכני בנתיב מצוותיך, כי בו חפצתי, מודה אני לפניך, שהחייתני, והגיעתני, והגיעתני, לברך ברכה זו, ברוך, אתו עלינו אלינו מלך העולם שלא חיסר בעולמו דבר וברא בו בריאות טובות ואילנות טובים להנות בהם בני אדם אמן אמן חרבנו נגילה, חרבנו נשמחה חרבנו נגילה ונשמחה בורא עצי בשמים ברוך אתה, בורא עצי בשמים. אמן. ברכנו נגילה, ברכנו נשמחה, ברכנו נגילה ונשמחה, ברכנו נגילה, נגילה, נגילה ונשמחה, ברכנו נגילה, נגילה, נגילה ונשמחה, תן לי עבר כיונה ואהוב הציון הקודש ומנה נח נחמה נחמה מאומנה נח נחמה נחמה מאומן נח נחמה מאומן אשרינו אשרינו מתוך חלקנו ומנה עם גורלנו שזכינו להתקרב לרבינו לנו אשרינו מה טוב חלקנו ומנה עם גורלנו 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 זכינו שחיינו בזמן הזה, בזמן הזה, מה שהוא היה בפרוסטר.
תדבר אותו על הגאולה וזה עכשיו. סבא, סבא, מה שהיה היום זה סימנים גדולים על גאולת עם ישראל, כן? כן, כן, כן. זה סימנים גדולים על הגאולה. כן. לדעים טוב. רואים שבכל מקום נוקצה ומוגש לשני. מה רואים? רואים פלאות הרבה... פלאות כאלה חדשים שלך היום מאוילם. זה רבינו. הוא חדש ומחדש עדנו. את כל אוילו. הם מתרקים כל אוילו. איך זה קורה? ינדן אמר לפני ההסתלקות ביום שישי בעשר בטבת אמר דף אחד בספר רבינו יקה כל הרבנו אלו עברין תהיה חזקים בכסף בתרח וכל חוב וכל במיינים לתפוס פעד להדפיס. אז המפתח לגאולה זה בספרים. בתפסתם. טוב תמי בודד. ההדפסה לבד זה הגאולה, ההדפסה, הדפוס. כן, כן. להדפיס ולהדפיס ולהדפיס. כן, כן. זה הגאולה. כן, כן. ככה הציל רבינו. כן, זה מקובל, באמת. רבינו פריש ציבה. להדפיס כל כך שיהיה מלא כל אוילום, כל בית, כל מקום עם ספר רבינו. לב הגדיש מקו לקו. מתי מצפים למשיח? ורבי נתן, וכן כל אנשי רבינו הם מסרו נפשם על זה. ורואים שזה זמן הגאולה ביאת משיח כשהספרים מתמלאים. רואים עכשיו שזמן הגאולה מתקרב מאוד בגלל שהספרים... כן, כן, רואים שהשמש ברוך מנהיג העולם על פרסם רבינו מה שנעשה מזה בכל עניין קטן. מה שנעשה מזה ואוהילים של יועיל מה שנעשה מזה אין להשיג. אשרינו, אז מה אנחנו צריכים לעשות היום? אז אנחנו, מה מוטל עלינו עכשיו לעשות? לקרב את ביאת משיח עכשיו, בכל יום, בכל רגע? בתהילים, בלכודי תפילות, ובאבוינו סושר. זהו, זכרנו את הגאולה. על פידס רבינו. כן, בלי רבינו אין כלום. הוא העיקר והסוד. והיסוד והשורש. העיקר הסוד והיסוד. הסוד והיסוד. עוד, עוד, עוד. והדפסת הספרים? זה לא של רבינו. העיקר והיסוד והשורש. שהכל תלוי בו? הכל תלוי ברבינו. כל הגאולה ואת המשיח וכל... וכל התיקון שלנו, של כל אוהלם, תלוי בזה, רבינו. האוהלם מקשים. מה זה רבינו? יש הרבה צדיקים. קרח גם כן אמר, כל אוהלם כלם כדורי שהם, ובסוף מה שהם, מדוע תסתעשו? אבל התארות, אז כבר נגמר, גברתי והגמר. מה זה נגמר? גמרתי והגמר, מה זה? מה זה? ורואים שאין דבר כזה בכל אוהלו. שיהיה לו שם כזה, שכולם יועידו ויאמרו רק רב נחמן. זה העיקר והיסוד של כל אוהלו.
כולם, כולם. אחד, כמו אחד היה אברהם. יש לנו כבר תורות כאלו. תורות כאלו, מה שיש לזה. לא יודעים, אני אשרוד מכל העולם. כל העולם לא יודעים. מרגישים איזה, אבל מה זה לעשות זה? זה יחדש כל העולם, יתקן ויחדש כל העולם. קרב לחוד המצוין מלכי זכר. אז זה כבר ממש הולך וקורה לי עכשיו. כן, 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 כן. אני הייתי לפני 70 שנה וראיתי מה שהיה ברסלב ומה שעכשיו. אז אתם לא יודעים מה שהיה. אני רואה מה שהיה ומה שעכשיו. אז רואים בחוש שהגאולה מתקרבת קרוב מקרוב. והיא מתקרבת ואנחנו צריכים להדפיס לעבוד השם באמונה ובתורות האלו והמעשיות האלו, מעשיות כאלו, אין בו, כולם יועדו, שיחות כאלו, אין. לקוטי הלכות, לקוטי עצות, אנחנו צריכים, אנחנו ישנים, צריכים ביום ובלילה תמיד תומת לעסוק בזה ולהיות מלא וגדיש ומלפן. זה עיקר כל תיגנן, תקוותינו. כל מה שאנחנו מדברים עוד לא מגיע אפילו טיפה מן הים. לעניין זה. אבי נתן, אי אפשר להבין, הוא היה בסכנה בכל יום ובכל עת. הוא היה בסכנה. הם עשו אותו וישר בביצוע, ונעשה, ובכל מקום שהלך, הוא היה מסוכן להוגו. אנחנו רואים שאנחנו קודם ראינו יוידם שהיה רבי ורטולמט כזה. רבינו אמר שההבדל היחיד בינו ובין המשיח זה שהוא לא שמעו לו ולמשיח ישמעו. כך? אבל הנה קודש אבא לשם הקודש, אבא לשם טוב. הוא היה מותר במפשה. והוא עשה מפשים כאלה. הוא היה לו תלמד שהוא נסע איתו. והוא סיפר מה שראה בעיניו. מפשים כאלה, תחיית המסם ויפיית חולים פלאות, פלאות. ואני אסור בברסלב, כי אם הוא היה רבינו, הוא היה מותר במפשן, הוא היה כל העיר מזכר בהם. כן. כי אפילו אבל שם טוב, בכל הצדיקים, לא הציגו מה שהרבינו הקודש, הציגו מה שהרבינו לנו. זה עניין מיוחד, אוי לה לכל. יד רבי זרונסו של רבי, יד אבי איתנקי רבי. מי זה? פי הפרצחה וחכמה. על ידי סמכיח, אשת חייל. ושאיך את הפה? על ידי נתגר לחוכמה. בתורת חסד אני שואלה. Yeah.
אז אין... תורת חסד זה... תורת חסד זה... תורת חסד זה עין בית מילת. אבל אין את זה ממש ללמדו. ללמד לחיר. תורת חסד זה עין בית. חסד זה עין בית. חסד עין בית. תורת חסד זה ננה. עניינים גבוהים. זה השיר פשוט. כפול משולש מרובה. זה החסד הכי גדול שאי פעם היה בעולם. לא היה מעולם חסד כזה. עולם חסד ייבנה. יש חסד, יש אמת, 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 אמת. זה אמת ועולה כל. חסד, יש חסד, חסד וחסד. אבל את עלית על כולנו, האיש את חייל. והשם של רבנו זה החסד הכי גדול שאי פעם השם יתברך נתן לנו. אין חסד יותר גדול. לא ידענו. כל הוא לא יודע, לא מובא משום ספר, מי זה מן הענך. רק רבי נקודים בעצמו כתב את זה, עם נקודות. איפה? איפה? במכתב, בפתק. בפתק, כן. לא, נח, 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 נח. הוא בעצמו, זה השיר. שיירתי כל רואי דבר שם עזבו. וגם כל דיבור שר לגיטי מרון, וישאל אספו אמנסיות, שר הסיוחות, אבי הלכות. מה שזה, מה שיש לנו, רבי נקודש אמר, כשהיו משיח יהיה ישיבות הרבה שילמדו, כל הישיבות ילמדו ספר רבינו. וכל הלומדים יתבטלו ויתביישו. רבי הקודש כבר רואה את המפרסמים של שייקר, רשעים. שתי בית רבי, רבי... יש רבי של רשעים, יש רבנים של רבי רשעים, יש שם רשעים. רשעים בחושך ידם. רבי. נחמן מיומן, נחמן. זה ראש השודה, אני גיש את ראש השודה. כן? איך עשיתם מזה את הניגון? אני חכיתי כל השנה לשמוע בראש השוד הזה הניגון. סבא, איך התחיל הניגון? איך התחיל? אז זהו, ככה עם מטריל. לא, יש התחלה, יש... לא, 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 לא. לא, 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 אוי, אוי, דה, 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 זהו. אוי, דוי, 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 אוי, דה, אוי, דה. אני חכיתי כל השנה לשמוע החזן עוד ב-18. איזה, מה הוא אומר שם? ב-18, איזה מילים הוא אומר? אז הנה כל תרוע. כי אתה שומע כל שויפה, כל שויפה. זה רשול, זה רשול, זה רשול של רבינו. אימאזן דרוע, אימאזן דרוע, ואין דוי מלוך. נח, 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 נח. נחבר מהיומה, אי נח, נחמה, נחמן מהיומה. אי נח, נחמה, נחמן מהיומה. אי נח, אי מראו את זה שיהיה יקרה.
ליירות. אוי, הדיגון כל כך יפה. עדיין לא שמרתי מדיגון כזה. מה, מה? כן? כן, יהיה כל כך יפה. כן. צריכים לנגן. בעזרת השם, יהיה החתונה של עם ישראל עם המשיח, אז ישירו. כן, יהיה בכל מקום, בכל הרחובות, בכל מקום. יזמרו נער. שיר חדש. שיר חדש. איי, ברוך השם. נח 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 ניגון חדש, זה של רבינו בראש השונה, ממש. עכשיו בא לך, עכשיו אמרו לך, עכשיו ימין לך לראי לבועת. זהו, זה הדיעה. עכשיו בדיע, עכשיו מלך, עכשיו אמר לך, עכשיו ימין לך לראי לבועת. זהו אני. Yeah.
כשופר. ובינת הדבר, אם יפסיקו לו גהנום, בואי לבבר, אם יפסיקו לו גהנום, אז הוא יגיד צויר ולקית עם ארון, יבואו כל הצדיקים לשמוע, אז יהיה נעשה שם קנדה. יש כבר רפואה, יש לי גבות ברון, יש ספר רבינו, כבר גמר הכל. ברוך השם, גמרתי והגמו. ברוך השם. שתבר שמו. Nachman, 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 Nach
Hey, oh my.